הצופים, בעזרת השם יתברך, אנחנו היום ננסה לדבר על נקודה שהיא באמת מסקרנת כל מי שרוצה להתקדם בדרך הטובה. קוראים לנושא הזה התמודדות עם יצר הרע. איך מתמודדים עם יצר הרע? הרי כולנו יודעים, כולנו חשים, כולנו מרגישים את מה שאמרו רבותינו, שהרשעים הם מלאים חרטות. ככה מעידים רבותינו, חכמי ישראל, חכמי התורה, חכמי הגמרא, ואין ספק שדבריהם אמת, וכל אחד יכול להרגיש שאדם כשהוא עושה דבר לא טוב, אדם שעושה דבר שהוא נגד המצפון שלו, נגד המצפון האנושי, הוא נגד הרצון האלוקי, הוא נגד התורה הקדושה. כל אדם שעושה ככה, יש לו הרגשה מרירה. הוא לא מרגיש טוב עם זה. זה אמרו רבותינו, רשעים מלאים חרטות. אז למה הם לא חוזרים למוטב? למה אנחנו בדברים שקשה לנו, ואנחנו יודעים שזה לא טוב? למה אנחנו לא מתגברים? התשובה, כי יש יצר. מה זה הכוח של יצר? יצר יכול לקחת אדם שהוא אפילו מרצה גדול ואפילו דרשן גדול, שהוא מספר לכולם כמה לא טוב להשם, ואותו אדם מהשם, אדם שאפילו העביר קורסים לא להשם סמים, יש אנשים מהשנים. למה? יש כוח שמושך. עכשיו תגידו, אולי סמים זה כוח שנוגע להרגלים שהם כבר נוגעים לצורך גשמי, צורך גופני, אבל יש יצרים שזה לא ככה. יש יצרים שאנחנו יכולים להרגיש שזה יצר רוחני. הדוגמה הפשוטה, דוגמה פשוטה, זה המשיכה אחר תאוות רעות של דברים שבעצמיות. אדם מתבונן בזה, מה מושך אותו? זה נקרא יצר רע. יצר רע זה דבר כזה שהוא רוחני, והתפקיד שלו זה להעמיד את האדם בניסיון, לא לרעתם, לתורתם. רבותינו אומרים על מה שהקדוש ברוך הוא אמר במעשה בראשית, והנה טוב מאוד, טוב זה יצר הטוב, טוב מאוד זה יצר הרע. חז"ל אומרים שהימים של ימות המשיח הם נקראים ימים אשר אין בהם חפץ, כי לא יהיה יצר הרע. אז מה זה אין בהם חפץ? שאדם כבר לא יכול לקנות מעלות רוחניות בקניין. הוא יכול לממש את המעלות הרוחניות שכבר הוא קנה בזמן שהיה יצר. לממש, הכוונה להשיג את השם, לדעת ומלאה הארץ דעת את השם. אבל להתרומם במדרגה יותר ממה שהוא היה, הוא לא יוכל להתרומם, כי אז לא יהיה יצר. זאת אומרת שיצר הוא לטובתו של האדם. אבל היצר הוא כל כך קשה, כל כך לכאורה התמודדות איתו, לכאורה הרבה פעמים אנשים חושבים שזה בלתי אפשרי. מה עושים? מה עושים? אז האמת היא שאם לומדים איך מתמודדים, אז באמת נכשלים. זה התפקיד של חכמי ישראל, שהם לימדו אותנו מה עושים. זאת אומרת, אדם הולך בעולם הזה, אדם רוצה לתקין את מעשה. אומרים לו, תעשה ככה, אל תעשה ככה. צריך להישמר מזה ולא להישמר מזה. צריך, כשאתה הולך ברחוב, איך תלך, מה תסתכל, מה לא תסתכל, מה תאכל, מה לא תאכל. ויש לו יצר רע, והוא לא מצליח להתגבר. אז התפקיד זה לא רק להגיד מה אסור ומה מותר,
אלא איך מיישמים את האסור למותר. צריך לדעת. רבותינו אומרים, כהתחלה, פתיחת הנושא, שהיצר הרע הוא יותר חזק מאיתנו. תדע לך, אם אתה חושב שאתה יכול ללכת איתו רועדות ידיים, אתה יכול לגבור עליו, יש לך שרירים רוחניים, שאתה יכול להכריע את היצר הרע, תדע לך שאתה טועה. היצר הרע הוא מלאך, יש לו כוחות שהם יותר חזקים מאיתנו. הוא מאש, ואנחנו בשר ודם. אז איך מתמודדים? ועכשיו אנחנו ננסה ללמוד שתי עצות. העצה הראשונה תתחלק לשתיים, והעצה השנייה היא עצה אחת שהיא העיקרית. נפתח בעזרת השם בדברי רבנו הקדוש, האור החיים הקדוש, שהוא היה קדוש השם מכובד, חי לפני בקירוב 250 שנה. והדברים שנלמד עכשיו בדברי האור החיים הקדוש הם ממש אבן יסוד. איך אדם יכול להתמודד עם ניסיונות הזמן? כידוע, עיקר הניסיון שיש בדור שלנו זה בנושאים של צניעות, בנושאים של קדושה. חס ושלום, לא לעשות דברים שהם לא כפי דרך הצניעות ודרך הקדושה. ואנשים לא יודעים איך לעשות, איך להתגבר. זה נראה להם קשה, נראה להם גדול מדי. עכשיו בעזרת השם אנחנו נשתדל לתמצת את העצה של רבנו האור החיים הקדוש. מה עושים? אומר הרב בפרשת אחרי מות, נקרא פחות או יותר את לשונו, נקווה שנבין את העניין בהבנה טובה. כותב ככה, הנה ידוע, כי כל מצוות השם אשר ציווה לעם קדושו, כל המצוות, הן מצוות שיכול האדם לעמוד בהן. קודם כל תדע לך, כשאני ציוויתי אותך, אומר בורא עולם, אני ציוויתי אותך בדבר שאתה יכול לעמוד בו. ויתה עצמו אל הרצון לעשותם. אתה יכול. זה בכוחך. זה לא למעלה מכוחך. אתה יכול. זולת מצוות פרישת העריות הוא דבר שנפשו של אדם מחמדתן ואונסתו עליהם לעשותם. אומר הרב, תדע לך, הנושא הזה של פרישה מהעריות הוא כזה דבר שכביכול אין לך את הכוחות לקיים את הדבר הנכון, לגבור על יצר הרע. זה כוח אדיר, רוחני, ששם היצר הרע ממקד את כל כוחו. לכן מיד שאדם נולד עושים לו ברית מילה, לנתק את צי התאווה הרעה, להחליש אותה, ובדבר הזה היצר הרע מתמקד, אומר האור החיים הקדוש, שנפשו של אדם מחמדתן ואונסתו עליהם לעשותה. כביכול יש הכרח, אלא, שאומר הרב, זולת בהתעצמות, הרחקת בית דברים מהאדם. פירוש, הרב אומר, תדע לך, יש שתי נקודות שאם אתה תשמור אותן, אתה תצליח להתגבר. אבל אם אתה לא תשמור אותן, אתה לא תצליח עד כדי כך שאתה תהיה כמו אנוס לעשות את העבירה. זאת אומרת, שאומר הרב, תדע לך, כמו שאדם קופץ לבריכה. אחרי שהוא קופץ והוא כבר באוויר, הוא יכול לעצור, הוא אנוס. אבל, הוא באמת אנוס? אומרים לו, למה קפצת? אחרי שקפצת, אתה אנוס. אבל אל תקפוץ. זאת אומרת, אומר הרב, אם אתה לא תשמור את שתי הדברים שנגיד עכשיו, אתה אנוס.
אתה לא יכול. אבל באמת אתה ענוף? לא. כי יש לך שתי נקודות שאם אתה תקפיד עליהן, אתה לא תקשב. זאת אומרת שבעצם הרב רוצה למקד אותנו. תדע לך, אני עכשיו הולך להגיד לך נקודות שהן לא עצה טובה, הן לא איזה המלצה. הם דברים כאלה שאם אתה לא תשמור, אתה מוכרח ליפול. אין לך שום עצה אחרת. אומר הרב, והם, מה הם שתי הדברים? מרחק הרגש ראות העין ומרחק בחינת החושב. תכף נסביר בעזרת השם. אבל הוא אומר, יש עין ויש מחשבה. אם אתה תשמור על העין ועל המחשבה, אתה תוכל לעמוד בביטויי היצר גם בנושא הזה של ענייני הקדושה. אבל אם אתה לא תשמור על העיניים והמחשבה, אתה לא תוכל לעמוד, ואתה תיפול ב-100%, ואין שום ספק בעולם שאתה תיפול. אתה מוכרח ליפול, ומבטיחים לך שתיפול, רק שאחר כך אל תתלונן. כי אתה גרמת. איך גרמת? ששתי הדברים האלה אתה לא הקפדת. אז אתה תהיה אנוס, אבל אתה הבאת את עצמך אל אותו העומס. אומר הרב, אם בית אלו, שתי דברים אלו, לא יעשה, אם אדם לא ישמור אותם, אין אדם שליט ברוח. אין אדם שליט ברוח זה לחלוטה ממנו. זאת אומרת, הוא לא יוכל לשלוט בעצמו. ככל שלא תהיה לו הרחקת הרגש הרעות בדבר, גם שירחיק בחינת החושב, לא ישלוט בעצמו לחלוט ממנו הכרח החשק. זאת אומרת, הוא אומר אפילו אחד מהם, אם אתה לא תשמור, אתה תיפול. אני מובטח לך שתיפול. זאת אומרת, אם אתה לא תרחיק מעצמך את הראיות האסורות, גם אם אתה תשתדל לשמור על המחשבה שלך, זה לא ילך לך. זה לא ילך לך. וחס ושלום, אדם עלול ליפול, כי יכול מובטח לו שיפול, ולא יהיה לו דרך מילות. כמובן, הכל כפי מדרגת החטא. אומר פה הרב, מאיפה אני אומר את הדברים? דברי האור החיים הקדוש הם לא הרגשת הלב של הרב. זה דברי אלוקים חיים. הוא למד את זה מדברי הגמרא במסכת קידושין. הגמרא אומרת, מביא את זה הרב צימולמן ממעשה של רב אמרם. הגמרא קוראת לו רב אמרם חסידה במסכת קידושין דף פי א'. רב אמרם חסידה. שהוא היה רבן של חסידים. שם הגמרא מביאה מעשה שפעם אחת היה שבויות שבעצם הם נשים ששבו ממקום אחר, כנראה באיזה מלחמה, ואמרו איפה נשים אותם עד שיתברר משפטן לראות מה עושים במקום שמור שלא יהיה תקלה חס ושלום. הוא ניקח אותם לרב אמרם חסידה, שהוא היה רבן של חסידים, אדם קדוש, אדם חסיד, אדם פרוש. לכאורה זה המקום הכי טוב. הגמרא אומרת שהעלו את אותם השבויות לעליית הגן. וכשהעלו אותם, זה היה על ידי סולם שצריך 10 בני אדם להרים אותו. ולא היה סולם קל. באמת, באו 10 בני אדם, הרימו את הסולם, אמרו להם תעלו, אחרי שהם עלו, הזיזו את הסולם, אותם 10 בני אדם. אמרו, זה שמירה הכי טובה. גם בבית של רב אמרם, גם במקום שצריך 10 בני אדם להזיז את הסולם כדי לעלות, זה מקום שמור. הגמרא שם אומרת שאחת מהן הציצה כלפי מטה, והיצר הרע, כמו שלמדנו, אם אדם נחשב בעין שלו, היצר הרע תופס פיקוד ומשתלט ועושה בלגן
ואדם כביכול מאבד את הבחירה שלו עד כדי כך שרב אמרם חסידה כתוב שם שהוא הלך כיוון שהוא הרים באותו זמן את העין והוא ראה איזה משהו הוא הלך והרים את הסולם הזה לבדו והתחיל לטפס והגמרא אומרת שהוא אמר אני לא יכול להתגבר אני לא יכול אבל הוא היה צדיק אז הוא צעק אש, אש, יש בבית אש יש פה שריפה לשון הגמרא נורה בעמרם יש אש בבית של עמרם מיד באו התלמידים ואז הוא אמר הנה עכשיו כמובן ליד התלמידים באמת הם אמרו לו רבנו בישתן אמר להם מוטב שתתביישו בעולם הזה ולא בעולם הבא שיש לכם רב שנכשל אז הגמרא אומרת שיצא מהחזה שלו כמו אש והוא שמע קול שאומר אני מאש היצר הרע אמר ואתה מבשר ודם ואתה עדיף ממני כל פנים רואים שבלי עזרה חיצונית כביכול היה נכשל במדרש מובא מעשה נורא לא מביא את זה פה, החיים הקדוש. לא, הוא כן מזכיר את זה, הוא כן מזכיר את זה. הרבה מהרוחם הקדוש, שהיה לרבי מתיה בן חרש. רבי מתיה בן חרש, אפשר ללכת לציון שלו. החז"ל אומרים שיום אחד בא השטן לפני הקדוש ברוך הוא, ואמר ריבונו של עולם, מתיה בן חרש, מה הוא אצלך? כמו שהיה עם איוב, אמר לו, צדיק גמור. חז"ל אומרים שם שהיו פניו דומות לחמה, ומעולם לא נשא עיניו לאישה. זה רבי מתיה בן חרש. חז"ל אומרים שהיצר הרע אמר, ריבונו של עולם, אני רוצה ללכת לנסות אותו. הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה לא תצליח. למה לא? כי הוא שומר על העיניים. אתה שומר על העיניים, הצרה לא יכול לשלוט. אמר לו השטן לקדוש ברוך הוא, אף על פי כן. אומרים חז"ל שהשטן נדמה לאישה יפה שלא הייתה יפה כמוה מימות נעמה אחות תובל קין שטרו במלאכי השרת. זה כנראה משהו שהיא כתוב שהיא אימן של שדים, זה טומאה גדולה. ומה שקרה, שהשטן בא בדמות אותה אישה, וניסה לפתות אותו, שיסתכל. חז"ל אומרים שמיד הוא הסיט פניו לכיוון השני. השטן בא מהכיוון השני, והוא הסיט פניו לכיוון הראשון. אומרים חז"ל דבר נורא. רבי מתיה בן חרש ראה שהיצר הרע רוצה להכשיל אותו אז הוא קרא לאחד מתלמידיו ואמר לו הביא לי שני מסמרים של אש שהוא ממש עשה ליבון לשתי מסמרים שהיו בוערות והוא לא הביא לתלמיד, הביא לרב שלו ורבי מתיה בן חרש הכניס את שתי המסמרים לשתי עיניו פשוט מזעזע נורא והיום חז"ל אומרים שהשטן נפל לבעט לאחוריו והשטן הבין שאין זהו אדם שככה שומע אבל מיד כתוב שם בחז"ל והקדוש ברוך הוא שלח את המלאך רפאל לרפות אותו. רבי מתיה בן חרש אמר לו למלאך רפאל, מה אתה רוצה? אמר לו, באתי לרפות אותך ששלחני הקדוש ברוך הוא השתבח שמו. אמר רבי מתיה בן חרש, אני לא רוצה.
אני אפחד מיצר הרע. והמלאך רפאל קיבל פקודה שנייה. בנו של עולם אמר לו, לך ותבטיח לו שאני אשמור עליו והוא לא יחטא. ואז מתר אל חרש הסכם. רואים שבעצם הרע זה נורא. גם רבותינו פחדו, פחד אימים, חס ושלום לראות דברים לא טובים. אז הוא אומר, אני קורא את הלשון של הרב, גם במעשה רבי מתיה בן חרש, הובא בילקוד שימוני, פרשת ויחי, שבחר לסמות עיניו, למיחוש הכרחה, אשר מהם תבוא בדבר הרע. זאת אומרת, הוא חשש שיבוא על ידי הראייה הכרח לחתו. זה הנושא של ראיית העין. הגמרא אומרת, עכשיו במסכת קידושין, שהיה גם מעשה כזה עם רבי עקיבא, ועם רבי מאיר בעל הנס, שהם כמעט נכשלו. שם הגמרא אומרת תובנה נוספת בכיוון, אבל הרעיון הוא אותו רעיון, שהיצר הרע הוא יותר חזק, לא רק מאיתנו האנשים הפשוטים, הוא יותר חזק מהאנשים הכי חזקים. וגם האנשים הכי חזקים, אם הם לא יישמרו מהדברים הרעים והמכוערים, ולהסתכל ולחשוב בדברים רעים, הם לא ינצלו. צריך לדעת. אדם מחזיק טלפון, מחזיק אינטרנט, שהוא פרוץ לכל התועבות. והוא נחשב, והוא בא בטענה לעצמו, למה לא עמדתי ביצר, למה לא הצלחתי לגבור, למה לא ברחתי. זה טיפשות כל הטענות האלה. אין להם מקום בכלל. כי אם אתה מחזיק את היצר הרע בכיס, ואתה לא מתרחק מהיצר הרע, אתה לא תוכל לעמוד. אתה לא תוכל לעמוד. זה יותר חזק ממך. אדם שלא מבין שהיצר הרע הוא יותר חזק ממנו, הוא פשוט לא מבין מה זה יצר הרע. יצר הרע הוא יותר חזק גם מרשב"י, גם מבבא סאלי, גם מרבי עקיבא, גם ממשה רבנו. יצר יותר חזק. אלא מה? שהצדיקים הקדושים האלה, הם שמרו את הכללים. אז היה להם שמירה. אבל מי שלא שומר את הכללים, אין עליו שמירה. והוא לא יכול אחרי זה לבוא בטענה למה נחשבתי. כי אין עליו שמירה, ואם אין עליו שמירה, לא ייתכן שהוא יצליח. חז"ל אומרים שלולא הקדוש ברוך הוא עזרו, אינו יכול לו. הם לא דיברו על אנשים פשוטים, דיברו על אנשים גדולים, שיצר הרע צופה רשע לצדיק ומבקש לעמיתו, השם לא יעזבנו בידו. אם אתה לא תזכה לעזרה מן השמיים, אתה לא תצליח. ואיך תזכה לעזרה? אם אתה תעשה את המוטל עליך, אתה תפתח פתח. הקדוש ברוך הוא יפתח לך פתח גדול, יבוא יעזור לך. אתה הולך לקראת היצר הרע. אתה הולך ומתגרם בו. אתה מכניס אותו לתוך החיים שלך. אז אין פלא שחס ושלום אדם נחשב. זה צריך לדעת שהדברים האלה הם חשובים מאוד. שאדם מתרחק מיצר. ידוע שהגאון בווילנה היה אומר שהוא מתרחק מיצר. פעם הוכיח אותו רבי יעקב מדובנה, המגיד מדובנה, הוכיח אותו, אמר לו כבוד הרב, אתה צדיק גדול, אבל אתה בבית כל היום. אתה לא נפגש עם יצר. אמר לו, לא, בכוונה אני לא נפגש. ואני לא צריך להיפגש. אז כמובן, כל אחד לפי עניינו, כל אחד לפי מצבו,
לפעמים ההכרח לא יגונה. ההכרח שאדם צריך לפרנס את ביתו, ללכת ברחוב, ללכת למכולת, אז הוא מוכרח להיפגש באיזשהו מצב עם היצר. אבל צריך לדעת שמה שלא מוכרח, אם אתה הולך אליו, חס ושלום, אדם עשוי להיכשל. יש דוגמה לדבר, במסכת בבא בתרא. הגמרא שם אומרת, דבר נורא. הגמרא אומרת שאם אדם יש לפניו שתי דרכים, צריך להגיע למכולת השכונתית. והדרך מתאפשרת בשתי מסלולים. יש מסלול אחד, שהוא מסלול צדדי. יש בו יותר עצים, יש בו יותר דרכים שקטות. הדרך השנייה זה דרך חתחתים. זה דרך שיש בה דברים לא נכונים, לא צנועים. יש שם בעיות, יש שם אנשים שלא כל כך לבושים בצניעות. חס ושלום, יש שם תמונות לא נכונות. רבותינו אומרים שאם אדם ילך בדרך הלא טובה, אפילו אם הוא ישמור את עיניו ולא יסתכל בשום דבר, הוא נקרא רשע. איך הגמרא אומרת? אפילו אם כל הדרך הוא יעצור את עיניו, כיוון שהוא הכניס את עצמו לניסיון, הוא כבר נקרא רשע. ונשמע לנו עד כדי כך, רואים שעיקר התביעה מהאדם זה בנקודה שבה הוא יכול לבחור. כמו הנקודה שהוא לא יכול לבחור. כמו שאמרנו, אדם קפץ לבריכה, באמצע הדרך הוא מצטער. נדבעו אותו, למה באמצע הדרך לא חזרת? נגיד, אמרו לו, אל תתרתם. אם תתרתם, נעניש אותך. על איזה רגע יתבעו אותו? לא על הרגע שהוא כבר קפץ, שהוא באוויר. על השנייה הראשונה, שזה ביכולתו להימנע, על אותו רגע יתבעו אותו. אדם מכניס את עצמו לניסיון ואחר כך נכשל. איפה התביעה עליו? לא בהכרח על שעת הכישלון. שעת הכישלון, אתה כבר בתוך הניסיון. זה לא מתאים לנו. כי אם הקדוש ברוך הוא הזמין לך ניסיון, וזה לא תלוי בך, אתה יכול לעמוד בזה, כמו אצל יוסף הצדיק. אבל אם אתה מביא על עצמך את הניסיון, באותו מדרגה שאתה יכול להתמודד, אתה באמת צריך להתמודד. אבל איפה מונחת עיקר התביעה על האדם? עיקר התביעה זה על אותו דקה שאתה יכלת בכלל לא לעבור פה, לא להיכנס לפה. עיקר התביעה על האדם, למה אתה מחזיק את המכשיר הזה? ולמה נכשלת? ויש גם תביעה למה נכשלת כל כמה שבאמת יכלת, באותה מדרגה שיכלת. אבל באיזשהו מקום, כמו שראינו, בחלק מהאופנים, האדם הוא אנוס. האדם הוא מלאך, יצר יותר חזק. התביעה עליו, למה אתה מחזיק את זה? למה אתה לא בורח? מי אתה בכלל? אם רבי עקיבא לא יוכל לעמוד מול יצר, רב אברהם, אתה יכול לעמוד? מי אתה בכלל? מי אתה בכלל? כלום. אפילו לא עביר. מול יצר הרע, אין לך שום סיכון. אלא מה? לפני שנכנסת לזירה, תעצור. אז בסדר. זה בעיקר ההתמקדות. בעיקר ההתמקדות, אני לא אדבר עכשיו על המחשבה, גם כי אין זמן, וגם כי עיקר שמוטל על האדם ויש ביכולתו לממש, זה הנושא הזה של הרגע. בעיקר בנושא האייפונים והאינטרנט, שאדם יכול לסנן. היום יש חברות סינון כמו נטפרי, שהם מסננים בצורה מצוינת, וגם כמעט הכל פתוח. מה זה כמעט? הכל פתוח, כל משהו ענייני פתוח. וגם אם סגור, אתה מקיש למחצן, והוא תוך כמה דקות או תוך שעה
הוא פותח לך את זה. כשפתחת פעם אחת זה פתוח לעולמים, כי הם בודקים ופותחים. זאת אומרת שיש היום פתרון, ואדם מחויב לא להיכנס לניסיון, כי אם הוא ייכנס לניסיון וראה מה שראה, אז השם ירחם. זה כבר קשה מאוד, קשה מאוד. זה למעשה החלק הראשון. איך מתמודדים עם יצר הרע? תשובה, סיכום, לא מתמודדים. הכוונה, בורחים, הולכים אחורה. לא הולכים איתו ראש בראש. לא נכנסים למלחמה. לא מסתכלים איפה שלא צריך, ואחרי זה מתמודדים. לא להיכנס, עזוב, תלך אחורה. חז"ל אומרים, זו העצה השנייה, ואמרנו שהיא העצה העיקרית, העצה העיקרית. אמר המסכת קידושין דף למד אומרת, בראתי יצר הרע, בראתי לא תורת הבלים. ונמצא שהעצה ביוחד האדם להינצל מיצר הרע, זה עסק התורה, זה העצה, זה העצה. הרמב״ם כותב שאין מחשבת העריות מתגברת אלא בלב פנוי מן החוכמה. זה רמב״ם נמצא בהלכות איסור הביאה, פרק כ"ב הלכה כ"א. שאין מחשבת העריות מתגברת אלא בלב פנוי מן החוכמה, ובחוכמה שזה התורה הקדושה הוא אומר, הילד אהבים ויעלת חן, באהבתה תשגה תמיד. רבותינו אומרים באבות, מסכת אבות רבי נתן, באליהו זוטה, זה גם מדרש, כל הנותן על ליבו דברי תורה, מעבירים ממנו הרהורי עבירה, והרהורי יצר הרע, והרהורי זנות, והרהורי אישה רעה, והרהורי עבודה זרה. זאת אומרת, אדם שזוכה להידבק בתורה, הוא זוכה להינצל, לטהר את הכלים שלו. זה רוח של קדושה. כמו שאמרנו שהיצר הרע רוחני, התורה היא גם רוחנית. והיא נוצחת, מנצחת, מכריעה את כוחות הרע שיש בבריאה. חז"ל אומרים במדרש, מביא את זה בספר נפש החיים, אם עמד עליך יצר הרע, האכילהו לחמה של תורה, תקרא תהילים, תלך לשיעור, מה שאתה יכול. אומרת הגמרא, בראתי יצר הרע, בראתי לא תורת אבלין. אומר הזוהר הקדוש, אמר רבי יהודה, כאשר רואה האדם שבאים עליו הרהורים רעים, התעסק בתורה ואז הסתלקו ממנו כל הרהורים. וכיוצא בזה יש עוד הרבה הרבה מאמרים של חז"ל. חז"ל אומרים כמו שהזכרנו מקודם, וכשבא יצר הרע לרבי עקיבא, רבי מאיר בעל הנס, מה הציל אותם? ואת הגמרא שהיו מכריזים ברקיע, היזהרו ברבי עקיבא ותורתו, היזהרו ברבי מאיר ותורתו. זה מה ששמר עליהם. זאת אומרת שזאת העצה היוצאה. צריך להעריך בנושא הזה. גאון מווילנה כותב שיש חלק ביצר הרע שקוראים לו הלכה, יש חלק אגדה, יש גם שתי יצרים, תאווני וכעסני. ואיך ממנו משתלשלים כל היצרים הרעים. אם האדם עוסק בתורה בחלק אחד, זה מתקן חלק מסוים, כוחות הנפש. חלק אחר, מתקן חלק, נגד חלק אחר מכוחות הנפש. זאת אומרת שהתורה הקדושה היא התרופה, היא העצה, היא הברכה שדרכה האדם יכול להתרומם. אז באמת, אנחנו אולי נעצור פה, למרות שיש עוד הרבה מה לדבר, ונתפלל להשם יתברך שבעזרת השם ייתן לנו את הכוחות להתגבר על יצר הרע, ללמוד איך מתמודדים איתו, לעסוק בתורה בהתמדה, לשמור על הקדושה, ומתוך זה להיות שמחים בעבודת השם, ו...
אין ספק שכל אדם שמתחזק בדברים האלה, הוא עושה פעולה גדולה מאוד בעולם. הוא מתקן את העולם כולו, מזכך את העולם כולו. באותה שעה שהאדם כובש את עיניו מאוד ברע, הוא זוכה ומקבל בני שכינה. כך אומרים רבותינו. מסבירים המקובלים, מה זה זוכה ומקבל בני שכינה? לא שהוא יזכה ויקבל עתיד לבוא בני שכינה, אלא שבאותו הרגע ממש, שורש נפשו, נשמתו בעולמות העליונים, זוכה לקבל הערה גדולה שנקראת הגבלת בני שכינה, וממילא באותו רגע זה שעת רצון גדולה מאוד. כשאדם זוכה לעצום עיניו מאוד ברע, הוא זוכה ששורש נשמתו מקבל את בני השכינה הקדושה, והוא זוכה באותו רגע שהוא יכול לבקש על הכלל, יכול לבקש דברים נשגבים, ויש לו את הכוח. בעזרת השם יהי רצון שנזכה לעלות מעלה, מעלות התורה ויראת השם, לעסוק בתורה, בקדושה, בטהרה, כן יהי רצון ונאמר אמן. מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה, הקדוש ברוך הוא ימלא משאלות ליבם לטובה ולברכה, שבכל מה שיפנו ישכילו ויצליחו, יזכו עוד לעשות כאלה וכאלה, הודיעו תורה לאדירה, אמן ואמן. בעזרת השם רשת בכל הארץ. הוא היהודי הזה, הוא היה מיליונר, סגר את כל הביזנס, אמר אני משקיע פה בעולמה של תורה. איפה הוא גר? בפלורידה. פלורידה, איפה זה פלורידה? אמריקה. במיאמי. כן, ליד. אנחנו שם עכשיו הולכים להקים קהילה ספרדית. חזק אותו בשמי. קהילה ספרדית גדולה. תעביר לו מה שבירכתי אותו. כן, קהילה ספרדית גדולה.